שלום לכולכם, זו השנה החמישית שאוניברסיטת בן גוריון עושה את כנס החדשנות המדהים הזה, או יותר נכון את אי כנס החדשנות המדהים הזה, טוב שזה אי כנס החדשנות ולא כנס האי חדשנות, ואני מזמין את כולכם לבוא ולהצטרף לכנס, אני מופיע לכם יום של הנאה, פתיחת עיניים, מחשבה ופגישת הרבה מאוד אנשים מדהימים, נראה אתכם כאן ביום החדשנות.